החסיד רבי חיים משה אלפרוביץ' עליו השלום היה חסיד, זקן, חכם וירא שמיים מופלג. הוא היה עובד בעבודה מאוד מאוד פשוטה, עבודה שחורה, הוא היה מגיש בלוקים. העבודה הזאת הייתה עבודה שלא התאימה כל כך לאופי שלו, מכיוון שהוא היה מאוד עדין ומאוד מאוד אינטליגנט. פנה אליו בעל הבית ואמר לו שאולי יצא ללמוד קורס בתפסנות. שם גם השכר יהיה מוכפל וגם זה יהיה עבודה שיותר מתאימה לו. אבל רבי חיים סרב. הוא טען שכאשר הוא מגיש בלוקים, אז הראש שלו פנוי, הוא עובד רק עם הידיים. ואילו אם הוא יצטרך ללמוד תפסנות, אז הראש שלו יהיה כל הזמן עסוק בעבודה המסובכת. ולכן הוא מעדיף להשאיר את הראש פנוי ולחזור בעבודה תניא, משניות בעל פה, תהילים, ואת הידיים לעבוד איתם. מאיפה הוא למד את העיקרון החשוב הזה? אז בפרשת השבוע, פרשת ויקל, יש פסוק, ששת ימים תעשה מלאכה. הפסוק הזה, העיקרון שלו כבר מוכר לנו מעשרת הדיברות. אלא מה? בעשרת הדיברות יש לנו ציווי. ששת ימים תעבוד. היינו שאנחנו מצווים לעבוד ששת ימים וביום השביעי לשבות. אבל כאן בפרשה שלנו כתוב ששת ימים תעשה מלאכה, תעשה בצרה, לא תעשה, לא ציווי. אם היה כתוב ששת ימים תעשה מלאכה, היינו מבינים שיש לנו ציווי, כמו בעשרת הדיברות, ששת ימים תעבוד, כאן ששת ימים תעשה מלאכה. אבל כתוב תעשה מלאכה, שהמלאכה צריכה להיות עשויה מאליה. בכך לימדונו חז"ל, עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי. הכוונה שלהם הייתה בכך נכון, האדם צריך לצאת ולעבוד ולהתייגע, אבל מרכז הכובד העיקרי שלו צריך להיות התורה והמצוות. כמו שאמר דוד המלך, נעים זמירות ישראל, יגיע כפיך כי תאכל. זאת אומרת, צריך להתייגע עם הכפיים ולא עם הראש. לא כתוב יגיע ראשך. וזה משפיע גם על העבודה עצמה, שכאשר אנחנו עובדים, אז אנחנו מקפידים מאוד לעבוד ברצינות, ושלא יהיה חס וחלילה גזל, שיהיה כל העבודה על פי כללי התורה. ואילו כשאנחנו הולכים הביתה, אז אם הראש שלנו בזמן העבודה כל הזמן היה שקוע בעניינים של העבודה, ולא עבדנו רק עם הידיים, אז הולכים הביתה, אז גם חולמים חלומות. החלומות שלנו גם כן יהיו על העבודה. אבל אילו עבדנו עם הידיים, תעשה מלאכה, מה שנגיד, יגיע כפיך, אז כאשר אנחנו הולכים הביתה, אז הראש גם כן פנוי, והוא פנוי, אנחנו רצים ללמוד תורה. וזה היה אב אמינא של החסיד רבי חיים, שרבי חיים העדיף להמשיך לעבוד בעבודה פשוטה, בשביל לשמור את הראש פנוי לתורה ומצוות. פעם אחת הגיע לרבי מוהרש, אחד החסידים שהיה בעל מפעל גדול לנעליים, או יותר נכון נרדליים. והוא התלונן על קשיי המסחר, אמר לו הרבי מוהרש, ראיתי נעליים בתוך הרדליים, זה דבר טבעי, אבל אף פעם לא ראיתי ראש בתוך הרדליים. מה התכוון הרבי מוהרש? הוא אמר, נכון, אתה עובד ויש לך מפעל של הרדליים. אבל אל תיתן להרדליים להשתלט על האישיות שלך. ויהי רצון שבעומדנו בחודש אדר לאחר פורים, יהיה כדברי חז"ל במסכת מגילה, שמסמך גאולה לגאולה, שנסמוך את גאולת פורים לגאולה של פסח, לחודש ניסן, שזה חודש הגאולה, ותכף ומיד ממש נקבל את משיח צדקנו בגאולה האמיתית והשלמה.